שלום לכולם, היום אנחנו נדבר על אבולוציה. אבולוציה זה התפתחות. זה אומר שהחיה התפתחה לאורך המון שנים. כאן אתם יכולים לראות את הסבא של הרבה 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 של הרבה, כאילו הג'ירפה הראשונה, והיא אכלה את כל העלים. התינוק של הג'ירפה הזאת, היא הייתה יותר גבוהה כדי שהיא תצליח ללכת לעלים. מי שהצליח להגיע לעלים שרד. אתם רוצים לדעת למה יש לזברה פסים? התשובה אליה עכשיו היא כשחיה טורפת בה, אז הזברה יכולה לרוץ לשם וחזרה. לשם וחזרה. אז החיה הטורפת לא מבינה איפה הזברה נמצאת, ואז בקלי קלות הזברה יכולה ללכת מהטורף ולשמור עליה. ידעתם שהחתול שיש לנו היום התפתח מחתול בר מסוכן? תראו את החיה הזאת מעבר לקרנף. למה היא נראית ככה? התשובה היא שכשמשהו חד מאוד עדיין לא יכול ללכת על השריון הזה, היא מקפלת את עצמה כמו כדור, כדי שלא רק יכולו לא ללכת על הגב שלה, אלא גם שלא ימצאו את הדרך בפנים להרוג אותה. ידעתם שההיפופוטם הוא אחד מהחיות הכי מסוכנות שיש, והוא יכול לרוץ ממש מהר? בני האדם התפתחו מקופים. לכן אבא שלי כל הזמן קורא לי קופיפונת. בני האדם הראשונים הם גרו במנהרות והם אהבו לשבת מסביב למדורה. אני ניסיתי לקחת אוכל ממנו, אבל לא הצלחתי, כי נראה שהוא קצת טמבל, והוא לא יודע שכשהוא מביא אוכל למישהו, הוא צריך ממש לשחרר את האוכל.